12 בלילה, שכונת נווה שאנן בדרום תל אביב. פעילים חברתיים משכונות הדרום עושים לי סיור להראות לי מה נהיה מהבית שלהם. פעם הייתה פה התחנה המרכזית הישנה. אין אדם בארץ שלא עבר פה. רחוב נווה שאנן היה אז רחוב של חנויות נעליים. היום מדובר באזור אסון שלא היה כמותו בארץ. אתה פה נתקל בשאלות הכי מוסריות של בן אדם. אם זה שאתה רואה את הזונות ואת הנרקומנים, אתה שואל מה זה צלם אנוש. ואתה מתמודד עם השאלה, מה זה אנשים ומה אנחנו בעצם יכולים לעשות. אנחנו עשינו קריירה, העם היהודי עם כל דברים. אתה נתקל בשאלות האלה יום-יום. בדרך כלל, כשמדברים במונחים האלה, מתכוונים לגורלם של האפריקאים האומללים שחיים פה. הערב אני רוצה להראות איך נראים החיים של אלפי התושבים הישראלים שגרים בשכונות האלה ואין להם לאן ללכת. אני חושב שהאנשים האלה ששם הם פשוט האנשים שהמדינה זנחה אותם. הם אנשים שהמדינה החליטה שהם שקופים עבורה. וזה אולי אחד הפשעים הגדולים ביותר במדינת ישראל 2014. בשעת ערב אני קובע את תושבי השכונה בגינת לוינסקי. הם רוצים להראות לי איך נראית שכונה שאיבדה את צלם האנוש שלה. איך נראים חיי התושבים שם? אמנון. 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 מלבד נווה שאנן, מדובר גם על שכונת שפירה, שכונת התקווה וקריאת שלום. אי אפשר להסתובב בלילות, אנחנו סגורים כמו בגטו. אין לנו חיים. בתקופה האחרונה החליטו תושבי השכונות האלו שהם לא מוכנים להמשיך לחיות בתנאים האלה. אנחנו כבר לא יכולים לחיות במדינה הזאת. שבוע אחרי ההפגנה הגדולה בדרום תל אביב נגד המסתננים, גם הערב מתיחות באזור. יצאו אל השטח והושמו לא אחת בגזענות. המסתננים מותים מה שבאתם. אני באתי הערב שאתם תהיו המדריכים שלי להראות לי תל אביב שאני לא מכיר. כשאנחנו הולכים ברחוב בליווי שוטר חמוש, אני שם לב שאנחנו הישראלים היחידים שמעיזים להסתובב שם. ליאור, אתה שומר על קשר עין, נכון? וריכוז. מקום דומה לעיר זרה בארץ אחרת. סוזי, אור, שף, עידן ועוד פעילים שמלווים אותי גרים כאן שנים רבות. הארץ הזרה הזו היא הבית שלי. זה ים המלח של נווה שאנן, המזור הכי נמוך. יש פה הכל, אתה יכול לגול פה, באמת, בסדר צינו 12 בצהריים, תיכנס פנימה, אתה תראה אנשים מזריקים, אתה תראה מחירות שסמים, אתה תראה הכל, אתה תראה מכות. צרכים שעושים, ומכות, ואלימות. מה שאתה לא רוצה. הכל, הכל טוב, לא חסר, בשפע. לא תלכו פה. יש לנו הרלם בלב תל אביב. כן, ואתה תבין שהלב תל אביב הזה זה ברגל, איפה זה דומה. איפה שלא תסתובב בדרום תל אביב, לא יעזור לך כלום, אתה דורך בתוך השפע. לא יעזור כלום. איפה שלא תסתובב הביוב גואל גדותיו, יותר מדי אנשים פר מדרכה. אין לאן לזוז. הומלסים, מקבצי נדבות, מנסים למכור לך כל דבר. לתנאי התברואה הקשים יש תוצאה בולטת אחת בשטח. מאות חולדות. בכל מקום שבו אתה הולך, אתה נתקל בהן. זה גודל. וואי. איזה גודל, אני... חיית אמנון. הטרגדיה של שכונות הדרום התבהרה לכולם כאשר עשרות אלפי מבקשי מקלט אפריקאים מגיעים לישראל. לפי השיטה הרגילה בארץ, כאשר מגיעה אוכלוסייה חלשה לישראל, שולחים אותה לגור ליד אוכלוסייה חלשה ותיקה אחרת. התוצאה, עשרות אלפי מבקשי מקלט, ומללים מאוד בעצמם, הפכו את חיי תושבי השכונה לבלתי אפשריים. כמה שנים זה ככה? מ-2007 זה ככה? כן, מ-2007. כאילו בבת אחת זה... זה התחיל בכמויות מאוד מאוד קטנות, ולאט לאט זה גדל וגדל וגדל, והיום יש קרוב ל-100,000 איש בדרום תל אביב.
כשהתחילו פה להגיע מסתננים, או איך אתם קוראים להם, מהגרים, מחפשי עבודה, תקרא להם קוקוריקו, גם לא אכפת לי. ואיפה הם היו בהתחלה? בגן העצמאות. שם הם היו בהתחלה. אז עכשיו אתה יודע, למי זה הפריע? את כל העשירים, הקונסוליות ואלה שגרים ברחוב הירקון ולמלון הילטון. עם שיקום הגן, משכו איזה כמה שנים. In the meantime, איפה ישבו מהגרים? אז הם מצאו על יד התחנה המרכזית. אפריקאים מובלים לדרום העיר, ויש לכך תוצאות. אם עד שנת 2007 מספר התיקים הפליליים שנפתח בדרומה ובצפונה של העיר היה כמעט שווה, הרי שמאז שהגיעו הפליטים לדרום העיר חל שינוי. בשנת 2011 לדוגמה, אחוז התיקים הפליליים בדרום הוא כמעט 72%. בשנת 2012 חל שיפור קטן עם 66% מכלל התיקים הפליליים. בתוך נתוני הפשיעה הקשים האלו צריכים תושבי השכונה, חלקם מבוגרים מאוד, לחיות את חייהם. בבניין הזה יש את דייזי, אישה מבוגרת ב-90, שכל הבניין הוא אפריקאים, שהיא חיה פה לבד, יש לה חמרות מתחת לבית, כל יום איומים. רוצים לעלות לדייזי? אני אחרייך. שרבה שתן. יש פה חולדות יפים. שלום. שלום לך, נעים לי מאוד. גם לי נעים מאוד. כן, אני לא מכירה אותך מהטלפיציה. אמרו לי, תלך לדייזי, תשמע את הסיפור שלך. באמת, אני יחידה בכל זה, רק אני יודעת על כל הרחוב. אני, יש לי, חתנתי פה. מותר לשאול בת כמה? אני בתעודה ב-80 ומשהו. וארבע. כל השכנים שלך פה הם אפריקאים, נכון? כן, בין אלפים. כולם. את בערך אחת התושבות הבודדות פה. כן, ורק אני. ואת, יש לך אומץ, את נשאר פה. כן, אמר לי, מיכה, איך את יכולה לבד? איך את יכולה? אין לך עבור ללכת. יש לך קשר עם השכנים פה, עם ה... חס וחלילה מריקים לי באחד, אתה רוצה, אסור לי להגיד בדרך טלפיציה. מה? אני באתי לעלות למעלה, אני נחה, אמר לי, אני רוצה להשתכב איתך. פגעו בך פעם? כן, אני שכבתי בבית חולים, לא מהבית. מה עשו לך? אני בלי הכר השבוע שכבתי בבית חולים, בלי שאני אעשה להם כלום, אנשים אחרים לא מהבית. מה עשו לך? נתנו לי מכה ואני נפלתי בתוך מים, היה גשם. למה נחתו אותך? מאיפה אני יודעת? עכשיו אתה הולך ואני דוחפת אותך, אתה לא יודע על מה. כשאת רוצה ללכת בשכונה. אני לא יורדת. אני אישה לבד, יורגו אותי. ואם את צריכה ללכת למכולת, נגיד? ביום אני הולכת, אבל בלילה אני לא יורדת. המצב של דייזי מגיע לאבסורד כל כך גדול, עד שאם נגמר לה החלב בבית, אחרי שהשמש כבר שקעה, היא צריכה להתקשר למשטרה, והשוטרים מלווים אותה עד לצרכניה. לעתים, הם אפילו מגיעים ללוות אותה בג'יפ ממוגן. את יודעת, אני פה עם סוזי ועם אור ועם שפי וזה, ואנחנו הולכים פה רק עם ליווי של משטרה. נכון. את פה אישה לא בת 20. אני רוצה למות, לא מעניין אותי, שירגו אותי. אם כתוב לי פה למות, אז הכי טוב למות פה וירגו אותי וזה, אני לא יוצאת החוצה. אני אלך למי? לדודה? אין לי דודה. למי אני אלך להגיד לה לישון? היא מחרה תעשה לי ככה. זה הבית שלך. איך נשמור? אם הייתי יכול להגיד שיש אוכלוסייה ישראלית אחת שליבי נשבר כל פעם שהשם שלה מועלה, זה אוכלוסייה דרום תל אביב. הם חיים באזור אסון אקולוגי, ואותם אנשים נמצאים היום במצב בלתי אפשרי, כי הם לא יכולים גם לצאת משם. כי אף אחד, אבל אף אחד, לא ייקח מהם את הדירות שלהם בשום מחיר. הדירות האלה הן חסרות ערך. בעצם האנשים האלה לכודים במלכוד 22. היום הכל אשפה, זבל ולכלוך. אבל במקור, השכונות האלה תוכננו להיות יפות. ככה למשל מתברר לי ששכונת נווה שאנן נבנתה במקור בצורה של מנורת שבעת הקנים. אתה ראית שם נורה?
אוקיי. אבל היא תוכננה כמועד שבת הקנה. והיא היסטוריה על כפר שלם, אם אתה מסתכל, הוא תוכנן כדוק, כספירלה שסדרת לך. אין בעולם תכנון גאוני כזה. ושכנת שפירה עם השדרות הפנימיות שלה, שדרות חכמי ישראל, זה גם כן איזה פנימי. כלומר, היה אמור להיות שכונה, שכונות יפות. נכון. הבסיס טוב. מבחינה תכנונית, אין פלא אדריכלי או תכנוני שהיה צריך באיזשהו מקום לידע את העולם עליו. לא על הפאוור, שזה השאלה, לא על העיר ההיסטורית. זה מקורי שלנו. אז מה השתבש? מה השתבש זה הדבר ראשון. ב-64 הוחלט שם את הכל בתחנה המרכזית. עכשיו כשאני פוסע בשכונה, שהייתה אמורה להיות פאר היצירה של האדריכלות הישראלית בעיר העברית הראשונה, אין זכר לתכנון. רמות של זבל, שתן על הרצפה, לכלוך בכל מקום, וכמובן חולדות. בחיים לא ראיתי מקום כל כך מזוהם. מסביבי זרים וכמויות עצומות של שוטרים. שוטרים שמסיירים ברגל, שרוכבים על סוסים, שמסתובבים בניידות משטרה. סוזי ואור לוקחים אותי לחלק הקשה ביותר באזור, המקום בו שכנה פעם התחנה המרכזית הישנה. במקום בו עמדו מסופי האוטובוסים, יש עכשיו שתחרק לחלוטין, שבקצהו מתגוררים נרקומנים, זונות ועבריינים. שם הם מזריקים ו... פה בכל הפינות, עושים פינה... עושים את מה שהם עושים. פה של... אמא, אתה רוצה להיכנס פנימה לראש? כן. מה קורה שם? בואו ניכנס. אני חושב שלא כדאי להתחלות למידה. אז בואו, נסתכל מפה. מה זה? שאירו, שכל מדינת ישראל תראה איך אנשים חיים בדרום תל אביב. תסתכל שם, אתה רואה את הקיר השבור, את החורים האלה? שם האנשים גרים, בתוך המקום הזה. שלום, שבוע טוב. שבוע טוב. שלום, שבוע טוב. אפשר לצלם אותך גם? מותר לצלם אתכם? תספר לי על המקום הזה, מה זה המקום הזה? זה המקום הכי נמוך בתל אביב. זה המקום הכי נמוך בתל אביב? כן. תגיד לי, גרים פה אנשים? כן. איפה פה? איפה אפשר להפריע להם? הם נמצאים בפנים? כן, מה? פשוט לא נמשיך להחליט. אחר כך יהיה להם קשה לקום. הם סגרו להם שם את הפנימות. הם ישנים בתוך החורים האלה? כן, גם ישנים. פה בתוך החור הזה גרים אנשים? תגיד לי, פה בתוך החור הזה גרים אנשים עכשיו? אני עובר לאורך הקיר, בכל מקום חורים, כוחים שבני אדם גרים בהם. דן, תושב השכונה, מלווה אותי. אני לא מצליח להאמין לו שהוא גר רק כמה מטרים מהמקום הזה. תגיד לי, דן, כמה שנים אתה חי פה? 10 שנים. אתה משוגע את זה? לא משוגע, ולא רוצה לעזוב את הבית. אני נחם על הבית. כמעט כל השכנים שלי הותקפו. אם זה תקיפה של טלפון, תקיפה של תיקים, תקיפות מיניות. הרבה פשע יש פה, הרבה סודנים יש פה. במקום כזה לחיות ולא לגעת בסמים אי אפשר. זה המזרק ברגל? זה נו מנס לנד, זה מדינה של אף אדם. תשמע, אמנון, זה נהיה מאוד פשוט. הנטישה של המקום והריקבון האנושי, הגיאוגרפי, הפיזי, זה כמו מגנט לכל האוכלוסיות האלה שלא יכולות. כל עוד זה בתוך הגבול דרך מנחם בגין,
לא עוברים את גן החשמל, לא מגיעים לשדרות רוטשילד, אפשר להסתדר עם זה. כלומר, השוטרים תפקידם לדאוג שלא יצאו החוצה? או, לחלוטין. התפקיד הוא חד וחלק. תושבי השכונה מספרים לי שכל ערב, בכל בוקר, יש כאן עליית משמר. חבורות שוטרי מג"ב עומדות במעגל ומקבלות תדרוך לפני היציאה לשטח, ממש כמו לפני פעולה צבאית. אבל הפעולה המרכזית שלהם היא רק למנוע מהפשע שמתרחש כאן לגלוש לשכונות הנקיות שלהם. על האנשים שגרים במקום הזה ויתרנו. היום אנחנו נלחמים על הבית שלנו, ואין לנו מקום אחר ללכת. למי תמכרי את הבית? נכון, מי יקנה את הבית שלי היום? אף אחד לא מוכן לקנות. כמה שווה הבית שלכם? אבל אף אחד לא רוצה לבוא לכאן. ברור. אנשים לא רוצים לבוא, בורחים. אתה היית מסוגל לחיות? לא. בצורה כזאת? לא. בין שכונות הדרום יש מדרג של אומללות. שכונת נווה שאנן היא הקשה ביותר. שכונת שפירה במצב הרבה יותר טוב. קריית שלום ושכונת התקווה אי שם באמצע. גם בין דרי הרחוב יש דרגות מסתבר. לאלו שגרים בקיר יש לפחות קורת גג. יש אומללים מהם שגרים על קורסה ברחוב. כמה זמן אתה ישן פה? משהו שנים, זה חושב. וכשיש גשם, איפה אתה ישן? בורך שלי עם איזשהו קורסה, אבל לא טוב. לפעמים בוקר, קושי, יאללה, אוף, אוף, אוף. בלי המצלמות והשוטר שמלווה אותנו, היית מעז להיכנס לפה? לא, חד משמעית. גם לא ביום? גם לא ביום? גם לא ביום. עכשיו יש פה את התרסונות פה, הם רואים, היינו הולכים פה לבד, היינו באים פה, עושים סיורים עם אוטו של סוזי, רוצים בצד, מסתכלים, אנחנו תוצאים פה סודנים, שתוצאים איזה סודנים, איזה נקומנים, תוצאים אותם אחרות. אנחנו באים, אין לו גם יותר מיותר. אתה רואה שמרביצים לזונה ואתה לא יכול לעשות כלום? מה אני יכול לעשות? אם יש ארבעה, חמישה, תופסים אותם, רואים אותה לשניים. אנחנו צועקים להם אוטו, כאילו, כי האוטו זה המחסה שלנו. איך אתם מתמודדים? אנחנו עוד 10 שנים, זה יהיה המדינה שלנו. עד שהמג"בניקים לא באים, יעני, ותופסים אותם, יעני, איך? לא רואים לך ממטר. אני עובדת. הרבה זמן. כמה שנים את פה? אני בת 32, בוא נגיד בת 28. מגיל 28 את פה? כן. 4 שנים? 4 שנים. של IP ו... סקס פי, לא יודע. ושם את עובדת? כן. ו... זה פרנסה שלנו. לאכול, לשתות, להתלבש. ללכת הביתה, משפחה. את לא מפחדת לעבוד פה? לא, לא מפחדת. יש פה נרקומנים ויש... לא, כי יש לי אומץ עם עצמי. מה? אני חכמה בראש. יש לי אומץ עם עצמי. איפה אתה גר? באיזה חום? אני גר בצד הכי מזרחי של השכונה. בבניין שלך יש אפריקאים? יש, כן, יש גם אפריקאים. ויש לך יחסי שכנות איתם כלשהו? כן, מה סתם, אתם שכנים שלי. והם יחסים טובים? כן. אה, כלומר יש גם אינטראקציות חיוביות, זה לא... תשמע, לא קיימת איבה, אוקיי? אבל יש כאן בעיקר אכזבה מהרשויות שהפקירו אותנו והפקירו אותם. היצירת גטו הזאת שנוחה לכולם לא יכולה להימשך. תשמע, קל לשמאל לכנות אותנו, התושבים, גזענים. בוא נראה אם עכשיו נזרוק אליהם את הכדור ונראה אם הם יהיו מוכנים לעשות שיתוף פעולה שכזה. אדם שרוצה לא להיות גזען, הוא חי במקום הזה. איך הוא מתברם? קשה מאוד. קשה מאוד, כי כל... אם נמצאת שאני אגיד שיש פה מוסייה שמשתינה ברחוב, שעושה צפי במצבות, שהוא נפל, ברגע שאני מדבר... בתים שכאלה, אני כבר עושה הכללה. אבל מה לעשות? בעיקר, רוב הפשיעה שמתקיימת פה זה פשיעה של אפריקאים. מספיק שאני אומר משפט כזה שהוא מחריד, אז ישר מכנים אותי גזען. ומשהו שמציק לי באופן אישי, כי אני מגיע מהשמאל, אוקיי? שכל מיני ארגוני שמאל הם באים, מחלקים הרעק, וחוזרים לבית המטופק והנקי שלהם, שאין שום אפריקאים סביבם, למעט אלה שעושים את העבודות השחורות. אתה איש שמאל? כן. דן עובד עצות, הוא אדם שעובד בתעשיית הטלוויזיה.
מחשיב את עצמו ליברל, נאור, ופתאום המאבק שלו על הבית דוחף אותו לעמדת הגזען. יחד עם פעילים אחרים בשכונה, פנה מספר פעמים לעירייה, וביקש להבין למה כל הפליטים האפריקאים מגיעים דווקא לשכונות הדרום. למה נותנים לשכונות החלשות ביותר בעיר להתמודד לבדן עם כמות כל כך גדולה של חסרי בית, חסרי מקצוע? באחד המפגשים הקליטו הפעילים את סגן ניצב מנשה ניסן, מפקד תחנת שרת, מודה. זה לא מקרי, זו המדיניות. הם כבר מרוכזים פה? עד שלא יהיה לנו פתרון מדיני, אנחנו לא רוצים שהם יתפזרו. תפנו לחולדאי, זה המדיניות הרשמית של עיריית תל אביב. זה לפחות מה שנאמר לנו. אגב, אני אשמח אם לא תצטטו אותי, אבל אם תצטטו אותי אני אעמוד מאחורי כל מיני. אוקיי? לא, כי המדיניות הזאת הביאה לחורבן של השכונה. המדיניות הרשמית היא שזה המצב כרגע, ואנחנו לא רוצים להחריב שכונות נוספות, ולכן, אם הריכוז פה, אני מעדיף לא להתמודד איתה. הממשלה נטשה אותנו, העירייה נטשה אותנו, הציבור הישראלי נטש אותנו. זה הרי הסוף. אנחנו הולכים בתוך הסוף. אנחנו הולכים עכשיו בתוך קטסטרופה. הקטסטרופה החברתית הזו מתרחשת בעיר העשירה ביותר בארץ. תקציב תל אביב לשנת 2013 הוא 4.89 מיליארד שקלים, יותר מכל עיר אחרת בארץ, כולל ירושלים. רק על בניית אולם ספורט חדש השקיעה עירייה 65 מיליון שקל, שזה בערך כל תקציב עיריית ירוחם. רק על טיפוח שבילי אופניים בשנת 2013 השקיעה עירייה 15 מיליון שקל, אותו סכום על טיפוח הגנים. לכל המיליונים האלו, המיליארדים האלו, לא נמצא כסף לנקות את שכונת נווה שאנן, לטפל בחולדות, בביוב הקורס, באנשים. Nobody takes care. אז איך זה? אתה היית שם. איך זה שהעירייה, שהיא העשירה ביותר במדינה, 4.89 מיליארד שקל תקציב בשנת 2013, לא משקיע. למה זה לא משקיע? כל כך מזלזל בשביל. מה יצא לראש עיר או לצוות מרעב אם הם יטפלו בשכונות? תגיד לי, תן לי סיבה. איך הפכה תל אביב ל-No Man's Land? היום קל להגיד שהכל בגלל המוני האריתריים והסודנים שהציפו את השכונה מאז 2007. האמת היא שהזנחת הדרום התחילה הרבה לפני. עד 2007 זה אזור אסון אורבני שהמדינה לא מוכנה להתייחס אליו, בעיקר בגלל שהוא מורכב מאנשים ונשים שהם מוחלשים מתוקף הגעתם לחברה הישראלית באיחור בשנות ה-50. הם נולדו כשכונות, לא אגיד מצוקה, אבל כשכונות בעלות אופי ירוד. צבע השולט שם היה כהה לעומת צפון תל אביב, שזה היה בעיר. ראש העיר דיזינגוף, קשה להאשים אותו באהבת ספרדים. הוא היה אשכנזי והם היו ספרדים, לא יעזור לאף אחד. עוד לפני הפלישה הגדולה של הזרים, התרוממה חומה בצורה בין דרום תל אביב וצפונה. העיר העשירה ביותר בארץ אף פעם לא חילקה את המשאבים בצורה שוויונית. תראה, הזנחת שכונות היא תמיד פועל יוצא של דברים שאתה יכול לראות אותם. כי בדרום תל אביב אין בית ספר עיוני. ההסללה היא מוחלטת. כל ילד שנמצא עם בית ספר בדרום תל אביב לא יוסלל לאוניברסיטה, נקודה. בואו נפנה קודם בית ספר בשכונת רמת אביב ג' החדשה, שעלה כמה עשרות מיליונים של דולרים, שבו לכל הילדים יש אייפד. אני מדבר איתך, הילדים שלו מורים בגרות. אתה מצד שני בונה לי חלליות. חינוך, תאורה, גינון, פיתוח. אף אחד לא אל תוך השכונות המוחלשות האלה, שהחינוך בהן לקוי, שהתשתיות מוזנחות והביוב לעתים נשפך ברחובות, הגיעו בבת אחת עשרות אלפי בני אדם מאפריקה והפכו את המצב הקשה לקטסטרופה. אני מבקש להבין איך נראים תנאי החיים של האריתראים,
והפעילים החברתיים לוקחים אותי לדירה של היריבים שלהם על פיסת האדמה הקטנה והמוזנחת הזאת. בואו נראה. יאללה, תראה את החוזר, אני לא נכנס. אני רוצה לראות איזה אינטראקציה תיווצר בין שתי הקבוצות. בניין דירות, בין 8 דירות, בנוי לאכלס, לפי התשתיות שלו, כבערך 40 איש. בתוך דירה אחת יש 40 איש. מערכת הביוב מתפוצצת. החשמל נהרס. חדרי המדרגות הם בבלי אדיר. כל הסביבה מתמלאת בזבל, כי אין מספיק פחים לזרוק את הזבל, אנשים מייצרים זבל. פתאום, ממצב שהוא כבר מלכתחילה קטסטרופלי, האזור הופך לממש אזור אסון. אנחנו נוקשים על אחת הדלתות. שלום. שיבלי ומוסה גרים כאן בדירת חדר בגודל של מקסימום 2 מטר מרובע. זה חיים שלנו. כמה תקופה אתם גרים פה? אני 9 שנים פה בארץ. 9 שנים בארץ. מה עם כל מיני חולדות פה, החברים? אנחנו גרים באחד. מה? באחד. עם העכברים? כן. מסובבים, מגיע למיטה וזה בלילה. נכנס לך למיטה, העכברים? אתם מבינים את התושבים הישראלים שבועשים עליכם? אתם קצת מבינים? אתם יודעים שיש מצבים, אחרי שהם שותים פה, משתקרים, אז הולכים ואונסים וגונבים בגלל שלא נותנים להם עבודה, אולי בגלל שאין מה לעשות. אתם מכירים את הסיטואציה, נכון? וואלה, זה גם דבר זה מפריע לי. בני אדם הולך בבקבוק ושותה על הרחוב, גם אני מפחד על זה. הוא שותה, אולי מגיע לי, יש לך ילדים. אתה לא מפחד שילדים שלך יסתובבו ככה ברחוב? אני גם מפחד, בני אדם הולך בבקבוק ככה ושותה, יש בו משהו, הוא מגיע לגוף שלי, מגיע לגוף של הילד. אלכוהול זה חזק? אני חושב לכם בחלוק. כן, חזק, כן. אור מנסה להבין למה הם פה בישראל. שיבלי ומוסה אומרים שיש שם מלחמה, אי אפשר לחיות שם. אור לא משתכנע. להילחם על המדינה שלך, ולהקים מדינה משלך, שאתה תהיה תרגיש בביטחון, יהיה לך עבודה, פרנסה, תוכל לגדל את הילדים. אני שם, אני מין. כמה, אני... אבל אין, אבל... 10 החיים, החיים שלי, 10. נשארנו עכשיו 4. אחד באתיופיה, אני פה. ומה הכל אחרים, מה קורה? אנחנו. לא, האחרים. 6 מתים. איך, במלחמה, במה? במלחמה, ב... זה נמצא בחדר הזה עם שני האנשים האלה. וזה פתאום לא נהיה הבעיה, אלא נהיה אנשים. נכון. מוסה ושיבלי, זה שהרגו 6 מהאחים שלו. אתה מקבל פרספקטיבה אחרת? אני מבין אותם. אני מבין אותם. לילה טוב. יש לכם בת אלה? תקשיב, אתה נמצא במלחמה, אני במלחמה על הבית שלי. אני היום נלחמת על הבית שלי, אני נמצאת במלחמה. אבל רגע, כשאת רואה אותם, תסתכלי, אנחנו רואים את הקורא הזו. נורא עלובי. זה עצוב. זה עצוב. זה עצוב. אז אנחנו מסכימים. אי אפשר להגיד שלא, כן? גם לך זה עצוב. ברור. אבל שוב פעם, אני לא יכולה להכיל אותם. אני מבין אותם. קשה לי. אני מסתכלת עליהם עכשיו. יש לי המון אמפתיה עליהם, אבל אני גם יודעת שמתוכם יצא זה שמחר יגנוב את הפלאפון לילד משפירה, יצא זה שמחר יטריד בחורה שבו בדרך. אז היום זה כמעט מצב שאנחנו רואים. כמה ימים לאחר הסיור הלילי אני חוזר לאזור. אני רוצה לפגוש לאור היום את האנשים שחיים בתוך החורים שבקיר. פה סגרו הכל, הנה פה סגרו, שם סגרו, פה, את החור הזה. מתברר שיום אחרי הביקור שלנו באו נציגי העירייה למקום פה. עם מסעיל גדולה. סגרו הכל פה, תראה. הוציאו את כל דרי הקיר מאחורים, העמיסו את המזרונים וצורות הבגדים שלהם על המסעיל וסגרו אותם מהשטח. רק 3 נשארו במקום לספר מה קרה. אתה היית ישן פה בתוך החורים האלה? אז איפה אתה ישן עכשיו?
מה, באו מהעירייה וסתמו את החורים? לקחו את כל הדברים שלך? אז עכשיו גם אין לך דברים. מה, אין לך מזרון וכאלה? לא רק מזרון, הכל. כל הבדים, הכל. אני מבין שגרת בקיר, גם לך לקחו הכל? לקחו לכם הכל? חמש דקות, חמש דקות. זה משטרה. כן. אוטו, איפה? צ'יק צ'ק, חמש דקות הולך, כולם זהירים, איזו, איולך. את נרקומנית? אני כן, אני זמין. למה את בחורה? לאיזה סם? חומר היא חגיגה. חגיגה? כן. אני לא הרבה, אין כסף הרבה. אין כסף הרבה. זה מה יש. איך זה ייגמר? איך זה ייגמר? עשר שנים מעכשיו. זה ייגמר לנו. יעשו שם ג'נטריפיקציה. יש שיח שאולי בית ספר מנשר לאומנות יעבור שם. מה שאני חושב שבסופו של דבר ידחפו את כולם החוצה, כבר מתחילים לבנות מסביב התחנה המרכזית, בנייני משרדים יוקרתיים וכו' וכו'. לשטח את התחנה המרכזית לא ייקח יותר מדי רעש, כי האנשים שם מוחלשים, אפשר למחוק אותם מהר. אז בראש ובראשונה אני מעריך שתהיה מחיקה של השכונות האלה. פתרון אחד אפשרי הוא ג'נטריפיקציה. כלומר, אל תוך השכונות המוזנחות האלו ייכנסו בני המעמד הבינוני והגבוה וישנו את בני השכונה. סימן לכך אני רואה כבר היום. בצמוד למתחם הנרקומנים אני פוגש את טל ניסים. בוא אני אראה לכם. צלם צעיר שקיבל סטודיו נעים ויפה בתוכו הוא וחבריו פועלים. ופה מעבר לה... הפחים האלה זה האזור הכי קשה של נרקומנים. הייתי פה בלילה, זה מדהים. כן, תכף תראו את השוט מלמעלה. ומה, איזה אינטראקציה אתה פה נעשה של המקום? אין לי יותר מדי אינטראקציה, אנחנו די מבודדים מהם. אבל לפעמים קורה, אין הרבה דברות. מה למשל קרה? לפעמים, כאילו, או שמנסים להיכנס, או שדברים כאלה, אבל ממש בקטנה. וכל הזמן הסתובבים את המשטרות, וכל הזמן יש פה מגר, באופן קבוע. מדהים, הניגוד בין העולם הזה, סטודיו, אומנות, מה שיש לך, מטר מהחלון. אני מרגיש באיזשהו מקום שבאמת תחמו את האזור הזה, כמו בגטו, ודואגים טוב מאוד שאנשים האלה לא יצאו החוצה, וזורקים את הכל פה. בצד האחורי. זורקים את הכל, אף אחד לא רואה את זה. פתרון שני, רדיקלי יותר, מציע ישראל גודוביץ'. הוא אומר ששכונה שיש בה תחנה מרכזית, שמאות אוטובוסים נשפחים אליה כל יום, לא יכולה לעמוד על הרגליים. יש כזה דבר בעולם. איפה? תראה לי, בעולם כולו. אין תחנה מרכזית? אין כזה, כזו אין. זה הכי גדול בעולם. אין סטיישן בגלל. באמת, קודם כל אין. ודבר שני, אין בגודל כזה. גודוביץ' פנה בימים אלו לבית המשפט עם רעיון חדש ונועז. הוא מציע להפוך את התחנה המרכזית החדשה למרכז הרפואי הגדול ביותר בארץ. הוא טוען שבחירי הרופאים תומכים ברעיון וכי עלות ההסבה של התחנה לבית חולים ענק תהיה קטנה מאוד. זה צריך להיות המרכז הרפואי הכי גדול במדינה בגלל האפשרויות הנגישות. בית חולים גדול? עתירה של גודוביץ' עדיין בבית המשפט. אנשי המעמד הבינוני עדיין לא מתנפלים על הנדלן הזול באזור. בינתיים, הפשע וההזנחה שולטים בכל פינה בדרום העיר. הזמן בשעון של הפצצה החברתית הזו הולך ואוזל. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר. מפחיד אותי זה שבמהלך הזמן הזה נוצר שם סיר לחץ אנושי שאנחנו לא מכירים כמותו במדינת ישראל. אם פעם היית אומר, אתה יודע, הווזבוזים רבים עם הפרנקים וזה, אבל בסוף כולם יהודים, אתה לא יכול להגיד את זה יותר. וזה היה על הקצה כמה פעמים. נזרק בקבוק תבערה לתוך גן, הייתה הפגנה שהסתיימה באלימות, הרביצו, שדדו,
הפחד שלי בתור מישהו שחי בחברה הזאת, זה שיקרה איזשהו מקרה שפשוט ירים את כל החבית נפץ הזאת לשמיים. ואז אני אגיד לך מה יקרה. ישבו כולם. אוי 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 אוי, איך לא פעלנו לפני? זה לא יכול לקרות במדינת היהודים 2015, 2016, 2017. ואני ואתה נשב בבית. נגיד, אידיוטי. השאלה היא אם המדינה תתעורר לפני שהאוי יבוא. החלופה שלי, אביונה ומרה, למלך אין בית, למלכה אין כתר.